שש, שבע, שמונה. בסדר. יש פה לפחות 40 איש. נכון. מה קורה? מה נשמע? מי בא לעסק? אני אחי. למה יש כאן מעל 20 איש? תגיד באמת, תגיד לי באמת, צריכה לבוא משטרה בשביל שאתה תעשה את זה? לא. מה, עד שלא מגיעה משטרה? עזוב, לא ידעתי, אחי, אנחנו כבר 10 חודשים עם קורונה. אתה מבין את זה? בסדר, אני אומר, אני מסביר לך שוב, לא, הם צריכים לצאת מפה, אתה צריך לסגור את העסק עכשיו, בסדר? דוח אתה תקבל, אין מה לעשות.